7 בבוקר, אתר חפירות ארכיאולוגיות ליד מוצא על הכביש הראשי בדרך לירושלים. בזמן שרובנו עסוקים בתרגיונות של הבוקר, 40 בנות לפני צבא כבר חופרות במרץ לצד אנשי רשות העתיקות. לומדות להבדיל בין החול לאוצרות שנעלמו תחתיו. כן, זאת עבודה קשה, אבל כשאת עם חברות שלך, אז זה כיף. אנחנו דואגות לשים פה שירים ולשמוח. כאילו זה כל הקטע פה במכינה, שיש מישהי אחת שקשה לה, אז כולם מרימות אותה. במסגרת המכינה של הסוכנות היהודית, עוברות הבנות תהליך של פיתוח מנהיגות נשית, של היכרות עם נופי הארץ, עם אנשים ומזמים חברתיים, עם נשים עוצמתיות ומעוררות השראה, ובעיקר עם עצמן. רוב הבנות שלנו בעצם מגיעות מהפריפריה הכלכלית, חברתית וגיאוגרפית של מדינת ישראל, ובעצם עוברות איזשהו תהליך פנימי מאוד מאוד חזק של התפתחות אישית. אני לפני המכינה, רציתי לעשות מלא מלא דברים, ופשוט פחדתי לעשות את הדבר הזה. ועכשיו אני מרגישה שהמכינה נותנת לי את החוזק הזה לעשות את זה ולהרגיש הכי בנוח ובטוחה בעצמי שאני רוצה לעשות משהו. הבנות, דתיות וחילוניות, מגיעות מרקעים שונים מכל הארץ, מהפריפריה, מהמרכז. חלקן עברו מסע לא פשוט עד שהגיעו למכינה. גדלתי כילדה שקטה. הילדים בחטיבה, הם היו מורידים את הביטחון יותר כאילו מאיפה שהוא היה, אז בכלל אמרתי לעצמי, כאילו עדיף לי לשתוק, עדיף לי כבר לא לדבר. יצאתי מגיל מאוד צעיר מהבית עקב קשיים, והמטרה שלי זה היה לעשות משהו מאוד מאוד משמעותי לפני שאני מתגייסת לצבא. אני פשוט יודעת להסתכל על הדברים בצורה אחרת. מפה הולכת להיות לוחמת חילוץ והצלה, ואחר כך רוצה ללכת לעסוק בחינוך. אחד הדברים שהמכינה נתנה לי זה לדוגמה שבחיים לא חשבתי על שירות צבאי כלוחמת. ובאמת נתות לי להרגיש פה שאני יכולה לעשות הכל, אם אני רוצה. יש משהו בחפירה ארכיאולוגית שמספר את הסיפור של המכינה כולה. מה הן מקוות למצוא? קצת כלי חרס, אולי איזה פיגיון. אבל בעיקר את הכוחות החבויים בהן לפרוץ את כל המחסומים.